לילה טוב, אנחנו בתק תפילות לרמח"ל. הסתכלתי ככה, יש לנו עדיין כמה וכמה תפילות, אבל לא מיליון, לא טקטו. אני פשוט ראיתי את ה... עשיתי לרשימה של כל התפילות שדילגנו בסיבוב האחרון. באיזשהו שלב נהיינו סיסטמטיים והמשכנו עד הסוף, וזהו. אנחנו מתחילים לסגור את הפערים. אז תפילה ריש, אל אחד יחיד למיוחד. תפילה שתראו שהיא מדברת על זה שאם ירדנו הכי נמוך אז ראוי שנגיע הכי גבוה, והגיע הזמן כי ירדנו הכי נמוך. ודאי השכינה ירדה בסוף התאומות, ששם נקשרים כל אותם הגלים הרעים שנאמר בהם כל משבריך וגליך עליי עברו. זה באמת, זה צעקה. וזהו שנאמר, ותרד פלאים, פסוק באיכה. עד אף עד התהום, שאין לו חקר. יש מושג כזה, תהום שאין לו חקר. שערי כלל כל מדרגות הטומאה הוא, ואין לו שיעור אחד נודע, דכתיב רחב לו מוצק תחתיה. פסוק באיוב, וואלה. להבין פסוק באיוב זה צריך חגיגה גדולה. וזהו, אז מתברר שהפסוק ביום מדבר על זה, על איזשהו תהום בלי חקר, רחב לא מוצק תחתיה. באותו הזמן נאמר בישראל, פלי הדעת ממני, פסוק בתהילים, שהדעת נפלאה מאיתנו, כאילו עבדה דעתנו. וכתיב, הנני יוסיף להפליא את העם הזה, הפלא ופלא, ועבדה חוכמת חכמיו. אז עכשיו, הפלא ופלא, קודם פלי הדעת, עכשיו הפלא ופלא, עבדה חוכמה. זו דעת עבדה, החוכמה עבדה, הכל בעניין של איזה מין פלא במובן של, במובן השלילי של, של דבר מחוסה, דבר שאין אין, אין, אין בו, אי אפשר להבין אותו. שערי קלו כל הקיצים, אותותינו לא ראינו, אין עוד נביא ולא איתנו יודע עד מה, פסוק בתהילים עין ד', אבל, טוויסט. אתה גזרת כן לטובתם של ישראל. וכמו שירדה פלאים, כן תתעלה. בייחוד שלך. לאלף, כי פלא, שהזכרנו אותו קודם, לשלילה, זה גם האותיות של אלף, רק צריך לשנות שם את הסדר של האותיות טיפה, וגם חוץ מזה ניסים ונפלאות. כן? הפלאות יכולות להיות כמובן דבר חיובי. תתעלה בייחוד שלך לאלף, ראש כל האותיות, שהרי כמו שירדה בסוף הכל, כן תעלה לראש הכל. יש כאילו זה מתמטיקה כזאת, שצריך יותר להבין אותה. בגדול, אני תמיד מסביר לעצמי שהירידות הן לצורך עלייה באמת. זאת אומרת, הירידה לתהומות מטרתה לחלץ מהתהומות את מה שהלך שם לאיבוד כשחוזרים לעלות. וזה בעצם, זה האורות הכי גדולים שיכולים להיות. זאת אומרת, החיבור, אפילו של המדרגה התחתונה, למדרגות העליונות, הוא הרבה פעמים יותר מאשר סתם טיפוס במדרגות העליונות. מבינים? באמת זה סוד הייחוד, כי כל כמה שעולים למעלה, שזה נפלא וזה אפשר להשקיף משם לאן שאתם רוצים, ולא יודע מה, השקפה רוחנית. בסוד האחדות, כל העניין זה לכלול את הכל. ולכלול את הכל זה אדרבה, זה לרדת הכי נמוך. ככה מסבירים את העניין הזה של נתינת הצדקה לפני תפילה, ואתה מושל בכל, ויברך דוד. שהזכרנו אותו השבוע באיזה זק תורה. העניין הזה של הנתינה לעני, העני הוא מסמל את המדרגות התחתונות, העניות. ואנחנו כאילו, אנחנו משפיעים על המדרגות התחתונות, אז ככה אנחנו בעצם עושים חיבור של הכי עליון עם התחתון, ואז אדרבה זה האור הכי גדול שיכול להיות. טוב, הערכתי, סטיתי מה שכתוב פה, אבל כן כתוב פה שיש פה איזה מתמטיקה, שכמו שירדה בסוף הכל, כן תעלה לראש הכל, כי זה ככה עובד. כי זה א' וזה א', זה פליאה וזה פליאה. באותו הזמן, נכון יהיה הר בית השם, בראש הערים, מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט,
בעינינו, הנה הפלא בצורה חיובית, ודאי, וכמו שאמת לא הייתה לו עמידה, דכתיב ותשלך אמת ארצה, עתה שקר לא יעמוד כלל, ודרך רשעים תאבד, ואם תאמר שיחזור לקום, אז רגע, בעצם, למה אתה יודע מה, אפילו אם השקר נפל, הרשע נפל, אז למה לא שיקום גם הוא? אם האמת נפלה ויחדה לקום, אז למה שלא שהשקר יעשה את אותו דבר? לא כן, שהרי ייחוד שלך בשעה שיתגלה, יעלה השכינה הקדושה על רום המדרגות, על רום כל המדרגות, אני חושב שאז זה אומר שזה כאילו יהיה באיזשהו מצב סופי. ברגע שתגיע למקום הכי גבוה, אז כבר זהו, אין יותר מקום לשום דבר אחר. באותו הזמן, אבטיקון תבל בל תימות. זו הבטחה שלא יהיה. נכון יהיה הר בית השם בראש הערים ודאי. ריבון כל העולמים הרי לאיכותך אנו מקווים באמת. הורתנו לסוף הכל, העלינו לראש כל. פשוט. נקרא את זה עוד פעם, נאמר את זה עוד פעם, נתפלל את זה עוד פעם. הורתנו לסוף הכל, העלינו לראש כל. שכן אמרת, אשריך ישראל מחמוך, עם נושע באדוני, מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך. יכחשו אויביך לך, ואתה על במותם או תדרוך. אני נזכר שהפסוקים האלה שם בסוף התורה, מעונה אלוהי קדם, יש שם מתחת גבעות עולם, משהו כזה. יש שם באמת איזה עניין של, שהוא דווקא לא מזכיר את זה פה, שזה דווקא משהו שהוא הכי נמוך כאילו, ודווקא מזה יוצא ההמשך של הפסוק. של מי חמוך עם נושע בשם מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך, אז זה עולה למעלה כאילו דווקא בגלל הלמטה. יכחשו אויביך לך ואתה על במותם תדרוך, אדוני אל תאחר שאותך קיוויתי אדוני. לילה טוב.